כיצד מוכיחים רשלנות רפואית בלידה? עוולת רשלנות מורכבת משלושה יסודות הרלוונטיים גם עבור תביעות רשלנות רפואית בלידה. היסודות הם חובת הזהירות, התרשלות וגרימת נזק. חובת הזהירות המושגית נבחנת לפי סוג המזיקים אליו משתייך המזיק וסוג הניזוקים אליו משתייך הניזוק. בעוד חובת הזהירות הקונקרטית בודקת את היקף הנזק במקרה מסוים, התרשלות נבדקת לפי מבחן הרופא הסביר המופעל על ידי בית המשפט. כל חריגה מהסטנדרט המקובל עשויה להיחשב רשלנות מבחינת נזק. יש צורך בהוכחת קשר סיבתי בין התנהגות הרופא לבין הנזק שנגרם ליולדת או לעובר. הוכחת הקשר הסיבתי נחשבת לשלב הקשה ביותר בתביעות רשלנות רפואית. התייעצות עם עורך דין יכולה לעזור, היות ולא כל נזק הוא תוצאה של רשלנות רפואית. לידה היא תהליך רפואי רגיש, מורכב ומסובך. רופאים יכולים לעשות כמיטב יכולתם, אולם לידות לא תמיד מסתיימות כמצופה. קשר סיבתי עובדתי נבחן רק לפי מבחן האלמלא. במבחן הזה, כל גורם שאלמלא פעולתו לא היה נגרם הנזק, הופך לגורם עובדתי. בנוסף, בתביעות רשלנות רפואית בלידה, מתעורר לעתים קושי בייחוס האחריות לנתבע. פיצוי כספי בתביעות רשלנות רפואית בלידה נקבע על ידי בית המשפט לפי גורמים קבועים. השופט מתחשב בגילה של היולדת, באחוזי הנכות ליולדת או לעובר, ובנתונים נוספים הנכתבים בחוות דעת של מומחה.